אני דור, הייתי במסיבת נובה. הייתה לי עמדה של מסאז'ים. הכל היה מדהים עד שהגיעה שעה 6 בבוקר. אנחנו רואים שובלים של טילים עולים לאוויר. באותו רגע עוצרים את המוזיקה, צועקים, המסיבה נגמרה. כולם נכנסים לפאניקה, מתחילים להתפנות, לא יודעים מה לעשות, שוכבים על הרצפה. רצים לכל מקום, נהיה כאוס רציני במתחם. התחלנו לשמוע יריות מרחוק, המסתכל על הג'יפ, ואנחנו נכנסים לתוך סרט. אל תצאו משם. מה יש? מלא מחבלים ברחובות. אנשים תופסים את הראש, מה עושים? מתחיל להתקרב הירי 400 מטר, 300 מטר מאיתנו. מתחילים לרוץ לכיוון החניות, פולים על הג'יפ, מתחילים לנסוע בין אנשים, בין הקנטות עם הג'יפ. איכשהו מצליח לצאת לחנייה האחורית, אני רואה חוליה של איזה 30-40 מחבלים עם נשקים, מתחילים להיכנס לתוך המתחם ולראות פשוט, ואני רואה אנשים רצים לכיוונים מהיציאות ופשוט נופלים כמו ברווזים. נתתי פרסה, אני רואה את חבר שלי יועד רץ אליי בפאניקה עם הידיים, חולצה אדומה, מסתכל לי, אומר לי, תעלה אותי לאוטו, תעלה אותי לאוטו. ואז אנחנו רואים ג'יפ צבאי נטוש, דוד, מונה עם טמבון מפורק, אין חיילים בפנים, אין חיילים מסביב. ראיתי שם נשק M16 מקוצר, לקחתי את הנשק, זרקתי אותו אחורה לגילה, תפל את המעצור. חבים בין השיחים מגיעים לאיזושהי אנטנה, אלכס פורק מהרכב לדבר עם אשתו, אוהד גם יורד מהרכב, אמרתי להם תשארו קרובים. מגיעה חוליה של מחבלים על שני רכבים ואופנועים, צועקים לנו וואקף וואקף, אני אומר להם תעלו לאוטו, לא לי מספיקה לעלות לאוטו, גילה דולה לאוטו מאחורה, אוהד ואלכס בורחים השיחים. משם אני עבד איתם התקשורת, ברחנו מהם. ללי מתקשרת למשטרה, אומרת להם תעלו את האיכון שלנו, אומרים אין לנו דרך, תשכבו על הרצפה, תחפשו מקום מרחסה. אמרה לו רודפים אחרינו. אני מסתכל על ללי, אני מסתכל על גלעד, ללי רואה אופנוען, סע סע סע. אנחנו מגיעים לכביש עוקף עד בערי, אני לא יכול לתאר את זה אפילו. מגיע לציר, אני רואה 5 אופנועים חולפים אותי, מחבל מגיע עם אופנוע מול הפרצוף שלי, המחבל מסתכל לי בעיניים והוא צועק על יהוד, על יהוד, ידבח על יהוד. ואז התחילו עלינו מרדף, אני חותך לו שמאלה בפרצוף, התחלתי לנסוע ימינה שמאלה, יורים עלינו עם הקלרים מאחורה, מנסים לפגוע בנו. אני מזגזג עם הג'יפ ימינה שמאלה, להרים עננה לאוויר, כדי שלא יצליחו הצלפים להוריד אותנו, והמקלרים, גלעד מקבל רסיס לתוך הראש מכאן. הוא צועק, ירו לי בראש, גילה, תחזיק את הפצע חזק, תלחץ חזק. תוך כדי שאחד האופנועים נצמד אליי, אני נותן לו עם החלק הקדמי של האוטו, עם הטמבון. הבן אדם אף מהאופנוע לתוך התעלה, מישהו אחר מנסה להגיע אליי מצד ימין, אני נותן לו אחת עם הצד של האוטו, מעיף אותו לתוך הגדר. אנחנו מצליחים איכשהו לזגזג, לברוח מהם, נורים רחבים, מרוססים. גופות על הרצפה, אנשים מפורקים לחלקים. אין סיכוי, אני נכנס לשם, אין סיכוי. מגיעים לשער, אין נפש חיה. אני לא יודע איך תאר את הסיטואציה הזאת לרגע שאתה מגיע למקום, שאתה רואה את השינגימל, כדורים בתוך השמשה. אנחנו שומעים יריות מתוך היישוב, הגענו לשם עם הג'יפ, התחבטתי איתו מתחת לעצים, מפנים את גלעד, מדמם. אנחנו רצים לתוך איזה מבנה שירותים, רעוע, בלי מנעול, שובר את הדל, את הזכוכית מכאן. הכנסנו אותם, רגע, יש לנו פה אזעקה. בכל מקרה, מגיעה חוליה של איזה 30 מחבלים, התחילו לראות על כל הדלתות, היינו חסרי אונים, הנשק היה זרוק באוטו תקול, אין לנו מה לעשות, נופל עלינו חתיכות של הפירורים, של התקרה, תופסים את הראש למטה חזק, התבצרנו בתוך השירותים האלו במשך 6 שעות של אימה, רק משמיעה, שאתה שומע את הצרחות, שומעים את הטילים, שומעים את היריות של האקדח, את היריות של הקלאצ'ים, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, טוב, אני שומע מרחוק רכב מגיע, עוצר את האוטו, צעקות, מעיינית, אני רואה שני חיילים עם קסדות, וסטים, נשקים. אני מזהה את השפן, את השפה הצהלית, כאילו, אי אפשר לקחת את זה. עכשיו, זה ההזדמנות שלנו לצאת מפה עכשיו. עלינו על האוטו, הכל שרוף, ריח של שרוף, גופות שרופות של רכבים שרופים. הגענו לאלומים, הגענו לכוח צהלי, ירדה לי אבן קטנה מהלב. הצלחנו לפנות את גלעד ואת הפצוע, הם פונו, ופשוט נסעתי ב-150 קמ"ש ולא עניין אותי כלום, פשוט רק רציתי להגיע הביתה. אנשים לא יחזרו להיות מי שהם, גם אם החברים שיחזרו מעבר לגבול שלקחו אותם, לא יחזרו להיות אותו דבר. מלא גופות, מלא אנשים פצועים שלא יכולנו לעשות בשבילם כלום. צריך לשתוק על הדבר הזה.